מתחילים את היום חזק. שבת שלום לכולם, בוקר טוב. מתחילים בריצה 10 קילומטר, ריצה בזריחה. אחד הדברים החשובים בחיים זה השלמת משימות של ADHD. כשאני מגיע למטרה אני דופק 3 דקות קטעת פנים פה. עכשיו אפשר להתחיל את הבוקר, בוקר טוב ישראל. תחנת רכבת מושבתת, כולם נחים ואני עובד, כולם נחים ואני עובד. ועכשיו נכנסים לשטח, יאללה. זה נראה כמו מרכז נשק של צבא. מה זה פה? טוב, יהיה איפה להסתתר, אם תהיה הפצצה. זהו, עוברים את הכביש ונכנסים לשטח חקלאי. לא נתעקש, זה שטח חקלאי, חקלאי. עושים פה גם רכיבות על סוסים, טרקטורונים. צה"ל שומר עלינו, רכב צה"ל, עושה סיורים, איזה כיף שיש את צה"ל. ואנחנו יכולים לרוץ בשקט ובשלווה בארצנו. ביחד ננצח. תראו, זה ענבים פה סתם זרוקים מושלכים, אף אחד לא אוכל אותם, אף אחד לא אוסף אותם. אשכרה אפשר לחיות פה מהטבע. קטע שאף אחד לא אוסף אותם, סתם זרוק. מקום בילוי של מזכרת בתיה. אנשים פה דופקים יין. מה יש לנו פה? תאורי זמברה. לא רע. יאללה, לשתות ולהמשיך לרוץ. ורואים שלא אוספים אותם, איזה קטע, תראו מה זה. העצים מתפוצצים, הכל כבר מתייבש ולא אוספים אותם. חבל, כואב הלב. תראו כמה, תראו מה זה. זה ענף אחד. אנחנו מדליקים את המים ושותים. וכמובן, יש לנו את כל הצבעים פה. איזה מעניינים. ענבים ליין. מדהים. תספר לי שאתה רץ לבד, בלי לספר לי שאתה רץ לבד. יש פה לכחו את הנחל, אז אפשר להיכנס לתוכו, זה ממש בעשה. מעניין אם אני יכול לעבור אותו. כשאני לא אפיל את הפלאפון. אפשר עם צעד אחד קטן בתוך המים. אתם אומרים? פחות. זה יופי. אין על הטבע שלנו. יאללה, נשאר רק 6 קילומטר. 6 עברנו, 6 נשאר. אנשים עושים כל שעה. היום ישראל חי. כיף לחזור הביתה. יאללה, 1 קילומטר אחרון. חזק. אחרי 11 קילומטר.